היי כולם, אני הילה וברוכים הבאים לעוד סרטון בערוץ תמרות בהילה. ובסרטון אני הולכת לנסות להכין סליים. כן, אני רואה קצת באינטרנט הרבה אנשים שעושים את הסליים הזה ואף פעם לא ניסיתי איך לעשות, וכאילו אמרתי, טוב, הגיע הזמן שאני אנסה להכין את זה, ואתם הולכים להיות עדים לכך אם אני אצליח או לא. אז יש לי פה את כל המצרכים. מה שצריך זה כנראה שזה פרסיל, דבק, קופסה, וגם יש צבע ומשהו לערבב. אוקיי, אז אנחנו נתחיל. ליאור, תגיד לי את השלבים, כי אני לא יודעת, אז ליאור, מה צריך לעשות קודם? שמים את הדבק בתוך הקופסה. אז אני לוקחת את הקופסה. זהו, אז אני שמתי את הדבק. עכשיו, מה עושים? עכשיו לוקחים את הצבע. עכשיו, אנחנו לקחנו צבע כחול. חלק. סתם, שירים כזה. עשית צבע. שים איזה שתי טיפות. שלא יותר מדי צבע. טוב, עכשיו אנחנו נערבב. ככה לעשות לערבב. עכשיו צריך לשים את הפרסיל בתוך הכוס ואז לשפוך טיפה ולערבב. סבבה, אז אנחנו נשים את הפרסיל בתוך הכוס. נתחיל לשפוך את זה, כאילו איך, מה לעשות? לשים טיפה ולערבב. אוקיי, אז אני אתחיל. ככה? כן. עכשיו נערבב. טוב, אז אנחנו ממשיכים לשים עוד פרסיל ג'ל עד שזה יהיה ממש סליים יותר, ושזה יקבל צורה של סליים. בינתיים זה דווקא הולך ממש טוב. יכול להיות שאני אלופת סליים. נסתר, יש לי איזשהו כישרון נסתר. אוקיי. אז עכשיו אני אתחיל לערבב את זה עם הידיים. זה מגיע. אוי, זה נדבק, זה לא טוב, נכון? נשים את פרסיל, נכון? לא. זה אמור להיות ככה? זה נראה לי לא אמור להיות ככה. זה אמור להיות ככה. אז זה אמור להתבבק לי לידיים ככה? כן. אני מרגישה כאילו הידיים שלי הולכות להיות ככה לנצח. שימי לי פרסיל על הסליים. טיפה. טיפה. זהו. או, עכשיו זה יותר... הימלא, אני מפחדת. וואי, הידיים שלי לא נושמות. וואי, הימלא, זה לא יוצא לנו מהידיים. תקשיבו, אנחנו שעה מנסות, וזה פשוט לא עושה לי מהיד. אוקיי, זה מתחיל לצאת לי מהידיים. וואי, זה ממש מלחיץ אותי. זה ממש נדבק לידיים, כאילו זה מפלצת סליים שמשתלטת בצורה. זה נפל לי הטייץ. נראה לי אני צריכה לשים את הפרסיל. צריך לצאת פשוט מהמצב הזה. אני מלחית בזה. כן, מומחית. בגלל זה כל הידיים שלי נראות ככה עכשיו, בגלל שהיא מומחית. מה? את אמרת לי. וואי, זה דווקא די נעים. אבל לא, אתה לא מפסיק להידבק לי לידיים, אני לא יכולה. תראה איך הגומייה שלי נראית עכשיו. אבל די, איך הגומייה שלי נראית עכשיו. זהו, איך הגומייה. אתם מכינים את זה ככה? תראו את הידיים שלי. ככה אני עוברת כל פעם שאני עושה סליים. את חושבת? ככה? כן, ככה. יותר גרוע. עכשיו זה נדבק לי עוד פעם לידיים. אני אמרתי לך. אני ניסיתי להוציא את זה. לא לגעת, אומרים לך. את צריכה להקשיב לי. וואו, מה זה? אימא'לה.
אז זה הסרטון של היום, מקווה שנהנתם, וכן, זה סליים שיצא. תסתכלו, הוא יצא ממש טוב למרות כל האסון הזה שקרה פה, ואתם עדים לכך שהיה פה אסון, אבל זה יצא כזה טוב. טוב, אז מקווה שנהנתם בסרטון, אל תשכחו להירשם לערוץ אם אתם חדשים, ולעשות לייק לסרטון, אם אתם רוצים שאני אעשה לכם עוד סרטונים מגניבים בנושאים שכאלה. וכן, אז זה כל הסרטון, אז ביי! אדם, מה אתה רואים? לא, אני אצלם תודה. אדם, מה לצלם? אדם. אפשר לעצור. עצור. לא. מי? לא. זה המנקה. לא המצווה. טוב, בסדר. It's so